הנה יעקב אבינו עליו השלום. כתוב, ויגד ליעקב ויאמר הנה בנך יוסף בא אליך ויתחזק ישראל וישב על המיטה. ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אליי בלוז בארץ כנען ויברך אותי. ויאמר אליי, הנני מפריך והרביתיך ונתתיך לקרע עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם. ועתה, תראו מה אומר יעקב אבינו ליוסף הצדיק. ועתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה, לי הם, אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. הפסוק הזה הכי מקרים, לכאורה פסוק של קרבה, הוא סותר את הפסוקים קדימה. למה? כי אחרי כן כתוב שיעקב אבינו עליו השלום חלה ועמד להיפטר מן העולם, ויוסף הבין שהסבא קדיש עומד להיפטר, ועכשיו צריך להביא את הילדים שקבלו את הברכה מיעקב אבינו עליו השלום, שזה ברכה עד סוף כל הדורות. ואז כתוב שהוא מביא לו אותם, ויקח יוסף את שניהם, את אפרים בימינו משמאל ישראל, ואת מנשה בשמאל מימין ישראל, ויגש אליו. וישלח ישראל את ימינו וישת על ראש אפרים, והוא הצעיר, ואת שמאלו על ראש מנשה. סיכל את ידיו כי מנשה הבכור, סקח. ואז כתוב, ויברך את יוסף, ויאמר אלוהים אשר יתהלכו אבותיי לפניו, אברהם ויצחק, האלוהים הרואה אותי מעודי עד היום הזה, המלאך הגואל אותי, זאת הברכה שכולם מכירים. ואז יוסף מתבונן ורואה שאבא שלו כביכול טועה, כי כתוב שיעקב אבינו כבדו עיניו מזוקן, לא יוכל לראות, מתעבר לקראת סוף ימיו, ועכשיו הוא שם את יד ימין על הצעיר ואת יד שמאל על הבכור, אז זה לא טוב. אז וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים וירע בעיניו, ויתמוך יד אביו להסיר אותה מעל ראש אפרים על ראש מנשה. ויאמר יוסף אל אביו, לא כנביא, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. אבא, התבלבלת, יד ימין צריכה ליפול על הבכור ושמאל על הצעיר. וימאן אביו ויאמר ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו וזרעו יהיה מלא גויים. טוב, ויברכם, אחרי שהוא מברך אותם, כתוב בפסוקים שבפעם הראשונה, זה כבר בברכות. לכאורה, מדוע יעקב בכלל סיכל את הידיים, ולמה כביכול טעה? ודאי לא טעה. יעקב אבינו לא צריך העיניים לראות. כמו שכותב רבי יקותיאל מצאנז עליו השלום, של צדיקים בקנה מידה גדול ועצום. ודאי כמו יעקב אבינו זה פשיטה. גם כשהם היו מזקנים והיו מאבדים את חוש הראייה, לכאורה לא רואים. הפשט הוא, מה זה לא רואים? לא רואים כמו שכולנו מבינים. אדם נהיה עיוור עליכם, לא רואה. אבל בעומק, כשרוצה לראות, רואה. כל פעם שהוא בוחר לראות, הוא רק בוחר לראות, הוא רואה. כי אין מציאות שהגדולים האלו לא ראו. כל חייהם הם ראו. רק מה, העיניים אולי עכשיו לא רואות. זאת אומרת, הוא לא רואה את מה שהוא לא רוצה לראות. אבל כשהוא רוצה לראות, הוא רואה. ויעקב אבינו פה מה עושה? הופך את העיניים. לפני כן, כתוב בפסוקים שיעקב אבינו אומר לו, מי אלה? אמר לו, מי אלה? בניי הם. יעקב אומר לו, מי אלה? מה זה מי אלה? אומר רש"י, מי אלה שאינם ראויים לברכה? יעקב אבינו אומר על אפרים ומנשה שהם לא ראויים לברכה. רש"י אומר, הסתלקה מיעקב אבינו רוח הקודש. יעקב שכינה איתו תמיד. הוא בא לברך את הבנים של יוסף, רוח הקודש עוזבת אותו. מה הוא אומר לו? לבן שלו, מי אלה? הוא אומר רש"י, מי אלה שאינם ראויים לברכה? יש פה כמה לימודים. יוסף מה אומר לו? בניי הם. אחרי שיוסף אמר לו את המילה בניי הם, כאילו כמו יעקב עושה חוזר בו, ומה אומר לו? תביא אותם אליי ואני אברך אותם. ככם נא אליי ואברכם. אז באמת המדרש אומר, יעקב אבינו הצדיק אף פעם לא יוצא תקלה מתחת ידו, לעולם. תראו גם בשמעון ולוי, הוא לא מברך את שמעון ולוי. אלו הבנים שלו ממש. מה הוא אומר על שמעון ולוי? שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מכורתיהם, בסודם על תרון נפשי, בקהלם על תחת כבודי,
כי באפם הרגו איש ברצונם עקרו שור. אומר עליהם פסוקים, יש להם מידת הכעס, הוא אומר, לשמעון ולוי, ואז הוא אומר עליהם ארור אפם כי עז ועברתם כי קשתה, אכלכם ויעקב אפצם בישראל. אתם, שמעון ולוי, יש לכם מידת הכעס, ואני רואה ממכם שיוצא דברים לא הכי טובים, הוא לא מברך. והוא אומר עליהם פסוקים. אתה יכול למצוא בזה בפסוקים רמזים גם של ברכה, אבל בתכלית הוא לא מברך אותם. למה? הוא רואה דברים לא טובים, יוצאים יעקב לא מוכן לברך. הוא רואה את הכל, הוא רואה אותך עד סוף הדורות. כמו שמובא בנביא על אלישע, שפעם אלישע הולך בדרך, והגיע לאיזה מקום פלוני ועשה שם אותות ומופתים, והיו שם נערים, והנערים האלו רדפו אחרי אלישע והיו צוחקים על אלישע. עושים ליצנות. אלישע הנביא, שהיה תלמידו המובהק של אליהו הנביא, ואלישע הנביא זכה לעשות פי שניים מכל מה שאליהו עשה בחיים חיותו. כתוב שם בפסוקים שאותם נערים, ליצנים, רדפו אחרי אלישע הנביא ואמרו מה שאמרו. כתוב שם ויראם, כתוב שהוא הסתובב אליהם אלישע ואמר עליהם את שם השם. איך אמר עליהם את שם השם? יצאו שני דובים מהיער, עשו מהם שישליק, גמר עליהם. מה זה שמה ויראם שנראה? הוא אומר, אומרים המפרשים שהסתכל בהם הסתכלות אחת אלישע הנביא וראה את כל הדורות שיוצאים מהם עד סוף הדורות, קדימה, הכל קדימה, ראה שאין בהם לחלוכית של מצווה, לא יוצא מהם אף אחד שיהיה עובד השם, אף צדיק. אמר עליהם שם המפורש, גמר איתם. יעקב אבינו ודאי רואה את הכל. כשיעקב אבינו רואה את אפרים ומנשה הוא לא רוצה לברך. למה? הוא רואה שעתיד לצאת מהם אחאב, היה חוטא ומחליא, יהוא בן ימשי, היה רשע מרושע. הוא רואה את הרשעים האלו. נכון שגם יהושע בן נון יצא מהם, היה צדיק עשו לעולם, אבל מחמת שהוא אוהב את הרע, מה הוא אומר? מי אלה? מי אלה? למה הוא לברכה? מעניין. הוא לא רצה לברך, אחרי זה בירך. יעקב אבינו היה לו בעיה. הוא ראה שיוצא דבר לא טוב, אמר, לא מברך. אבל מעניין, בפסוקים הראשונים שהתחלנו, מה קראנו? ואתה שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, עד בוא ילך מצרים עלי הם. אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי. בהתחלה מה הוא אומר לו? אתה יודע, אפרים ומנשה זה כמו שני הבנים שלי ממש. אז רק רגע. הם טובים או רעים או לא טובים או כן טובים. התחלה אתה בא ואומר שהם טובים כמו שמעון ולוי, כמו ראובן ושמעון, כמו הבנים שלי ממש, צדיקים. אחרי זה אתה לא רוצה לברך. אחרי זה הוא חוזר בו וכן ברך. מה ראה בהתחלה, מה ראה בסוף? אז יש פה כלל. מה הכלל, הכי מקרים? אפרים ומנשה הוא צדיקים ודאי. אתם יודעים שאפרים ומנשה לא זכו לקבל תורה מיעקב אבינו. למה? כי הסבא קדישא יעקב היה בארץ כנען, ויוסף היה במצרים, והביא את אפרים ומנשה לעולם, ולא היה מי שיברך, מי שילמד אותם תורה וייתן להם, חוץ מיוסף. אחרי שיעקב רואה את יוסף הצדיק במצרים וחי איתו עוד 17 שנה, כתוב שליוסף יולד עוד בנים. שאר הבנים של יוסף, הם זכו לקבל תורה מיעקב אבינו. ומה שמעניין, שיעקב אבינו לא מייחס להם חשיבות. לכאורה היו הבנים הטובים, קיבלו תורה גם מיוסף וגם מיעקב. ואפרים ומנשה לא קיבלו תורה ממך. אז למה רק להם אתה קורא כראובן ושמעון? מדוע? אלא אחים יקרים, זה כמו שאמרנו, שהוא שערה. אומר יעקב אבינו ליוסף, תראה, אם אתה היית נולד במאה שערים, איפה כל האדמו"רים? אבא שלך היה אדמו"ר, סבא שלך היה אדמו"ר, נצר למשפחת אדמו"רים, והיית יושב שם במאה שערים בישיבה קדושה בתורה ועמל בתורה, אשריך וטוב לך. אף אחד לא אומר שזה לא טוב, זה טוב ומעולה על ועל כולם. אבל זה עדיין לא אומר באמת מהות האדם. אבל כשבן אדם נמצא במ"ט שערי טומאה או בנ' שערי טומאה, נמצא באשקלון סיטי, תל אביב, חוץ לארץ, מנהטן, קומות של חושך ואפלה וצל מוות, שם זוכה לשמור על הצביון האלוקי, על הקדושה, על עבודת השם, זה מראה שלמות בבן אדם. מה אומר יעקב בתחילת הפרשה ליוסף? יוסף, אפרים ומנשה לא קיבלו ממני תורה ולא מכירים אותי בכלל, עכשיו מכירים אותי. הם כבר גדולים.
אני מסתכל על הפנים שלהם, אני רואה צלם של אלוקים. אני רואה עליהם על המצח איזה טהורים ונקיים וקדושים, עמלים בתורה, שומרים קדושת הברית, קדושת היסוד בתכלית כמו אבא שלהם. אלו אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יהיו לי. אלו כמו הבנים שלי ממש, כאילו ישבו איתי ועסקו בתורה הקדושה. למה? כי זה המעלית הגדולה ביותר בעולם. כשאדם בא, מקימים מהעפרדל, מהשפות ירים אביון. אדם שבא ממקומות נמוכים, אדם שחי במקומות לא טובים, אבא שלו היה מוכר במכולת, אמא שלו עבדה בקניון, או שאבא שלו מכר את המכולת, פתח תחנת דלק, לא חסר דברים. ואתה רואה פתאום ילד שבא מבית חילוני למהדרין. בתוך הבית, במקום שיהיה ספרי תורה, זוהר, ש"ס, כל הבית מלא בפלזמות, בכל הבלבולים של העולם הזה, ואתה רואה שהילד הזה נשלף משם, והוא שם מאחריו את הכל, ופונה לכיוון של תורה, וממשיך בדרך. זה צדיק יסוד העולם, רבנו. זה שלמות בבן אדם. כי מי יכול לעשות כך? כשבן אדם נמצא במאה שערים, ואבא שלו אדמו"ר, וסבא שלו וכולם נצר למשפחת אדמו"רים, בסדר. אוי ואבוי לכם לא תעבוד השם. זה דברים פשוטים. אתה גדלת כל החיים בחממה, אז לא תוציא פירות? ודאי תוציא פירות. זה אומר יעקב אבינו ליוסף הצדיק על אפרים ומנשה בתחילת הפרשה. אמר לו, זה הדבר הגדול שאני רואה בבנים שלך. מה הדבר הגדול? שאף על פי שהם היו במ"ט, אתמול אמרנו, מה זה לרדת למצרים? אומר הקדוש ברוך הוא, אני גאלתי אתכם ממצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף. אומר הזוהר הקדוש, שאם היה מוריד ריבונו של העולם מלאך למצרים, מהתנועה של מצרים, המלאך היה נשאר שם. היה פותח פיצוצייה במצרים. למה? התנועה של מצרים אדירה. מי יכול להישאר במצרים? ויוסף הצדיק, 22 שנים במצרים, בלי אבא, בלי אמא, בלי כלום. יושב ועמל בתורה, שומר קדושת היסוד, שזה כל עיקרו של האדם. עכשיו זה זמן שובבים, זמן קדוש וטהור, שמתקנים את היסוד, שמים שני וחמישי. צריך לקרוא כל יום תיקון הכללי, להקפיד בשמירת שבת, בהלכות שבת, בשמירת הלשון. זה זמן שאפשר לתקן מהיום שנולדנו, ויש אומרים אפילו גלגולים שעברו, כל תיקוני היסוד של האדם. כי בן אדם, עיקר התיקון שלו בעולם הזה, זה היסוד. ולא תעשה, זה היסוד. שמירת היסוד זה מתחיל בעיניים, במחשבה, בפה, ונגמר בכלי מעשה. זה במצוות הלא תעשה. מצוות תעשה זה תלמוד תורה. אדם שנמצא במקום כזה חשוך, יכול לטעון את כל הטענות בעולם, הייתי אנוס, הייתי כך, הייתי פה, הייתי שם. לא טוען שום טענה, שום כלום, צדיק יסוד העולם. קודש קודשים, מלאך השם, משכן שילה בחלקו של יוסף. משכן שילה, כל מי שהיה רואה אותו, מרחק 20 קילומטר יכל לאכול קודשים בחוץ. בבית מקדש זה לא היה ככה. בבית מקדש לא הייתה קדושה כמשכן שילה. למה? מה זה למה? כי משכן שילה במקום של יוסף, אדם שהוא קדוש, בעיניים, במחשבה, בברית. הדיבורים שלו קדושים, הראיות שלו, המחשבות שלו. מי יכול לדבר ולהתעסק איתו בכלל? וכל המהות של האדם, גם אישה, אישה אחת כמה וכמה יותר. אישה כל כוחה זה בצניעותה. אישה שהיא צנועה באמת, אליבא דאמת, על פי ההלכה האמיתית, לא על פי כל מיני נוסטלגיות בהלכה וכל מיני רבנים, שלא שערו אבותיכם, חדשים מקרוב באו. על פי האמת, כמו שצריך ללכת, באמת, על פי ההלכה, לא עושה חשבון לאף אחד, לא בגלל שאמרו לה זה כן יפה, זה לא יפה, זה רחובי, שמה רחובי, אל תשימי עלייך רדית, על הגוף, כי הרדיד הוא רחובי. יש תשובה בשו"ת יביע עומר שהגאון הרב עובדיה יוסף זצ"ל. מה זה לשים רדית? ראיתי שמה שפעם בניזרי בא אצל הרב עובדיה יוסף זצ"ל, אמר לו הרב, אשתי הולכת עם רדית, ואומרים לה זה לא אופנתי, זה רחובי, זה חילול השם כבוד הרב. אמר לו הרב עובדיה, שטויות, מצווה, שחרר אותו. בא לו עוד הפעם, אמר לו הרב, תשמע, אישה שואלת, כל באים אליה נשות של אדמו"רים, לא יודע של מה, של רבנים גדולים. אומרים, זה הרדית, זה רחובי, זה פה, זה שם. אמר, שטויות, זה מצווה, והשם אוהב אותה על זה. צניעות זה אינסוף. ככל שמוסיפה יותר להצטנע, יותר מצווה עושה.
למה? כי קדושה של האישה זה כל המהות שלה. רבנו יוסף חיים אבי מעשה. בזמן רבנו יוסף חיים היה תלמיד חכם גדול ועצום שנפטר. והרבנים הספידו אותו הספד כבד מאוד. וגם הגאון הרב בן איש חי עליו השלום, אז בזמנו ספד אותו, היה צדיק יסוד העולם, היה לו הרבה ספרי הלכה, לא זוכר את השם של הצדיק. כל פנים, נתנו לקברן לחפור את הקבר בזמן שעשו את ההספדים, במקום ההספד, בבגדד, הוא היה חופר שם סמוך לחומה, איפה שכל הצדיקים קבורים, יש להם חלקה שלהם, היה מקום לצדיק הזה. והקברן חפר, כנראה הוא חפר מתחת החומה הזו, זה היה חומה מפרידה, פה הייתה החומה ופה הצדיקים היו קבורים, ומאחורי החומה הצדקניות היו קבורים. וזה הקברן הזה, במקום לחפור ככה, חפר ככה. לא יודע מה היה איתו. הקיצר הוא חפר מתחת החומה, בטעות, מהחפירה, הוא הגיע לקבר אחר של איזו אישה בצד השני. טעות. קרה שהוא חפר, פתח את הקבר של האישה בצד השני. הוא מרגיש ביד רגל. מרגיש רגל. הבין שהגיע למקום שלא צריך להגיע, בחפירה. אבל אמר לעצמו רק רגע, בסדר, רגל, הוא לא פוחד, זה אדם שרגיל למתים. אבל איך רגל? הוא יודע, והוא זוכר, הוא מכיר את הבית העלמין על היד, הוא יודע שמאחורי החומה קבורות נשים צדקניות. הנקודה היא שמה שקבור סמוך לחומה זה נשים שנקברו לפני 80 ו100 שנה. אז איך רגל? הוא לא הבין מה קורה, הוא יצא משם, עשה פרסה, בינתיים ספדו את הצדיק הזה, הלך מאחורה, הוא מגיע לאותו נקודה איפה שהוא חפר, בדק שזה אותו נקודה, ראה קבר שכולו מכוסה באבק, שפך שם מים, מסתכל, ראה פה נטמנה הצדקת, הצנועה רבקה, עליה השלום, אישה בשם רבקה. הוא סופר את השנים, 93 שנים לקבורתה. 93 שנים. הוא חוזר חזרה למקום של הגברים, הוא מכניס את היד פנימה מתוך הקבר שלה, הוא נוגע רגליים, ידיים, גוף שלם. 93 שנים, אישה נמצאת בבית העלמין מתחת האדמה. מה זה הדבר הזה? טוב, הוא נבהל, סגר את הקבר, סידר את הכל, הביאו את הצדיק, עברו אותו, הכל היה בסדר. בלילה הלך לישון, הקברן, הוא רואה אור בחלום, אור כמו שמש. עומד מולו אישה, כולה מזהירה כזרוע הרקיע. לבושה בלבן עטופה מכף רגל עד ראש. אומרת לו, אתה לא מתבייש? אתה נגעת לי ברגליים. תשמעו מה זה? סיפור אמיתי. אתה נגעת לי ברגליים. אני חייתי 90 שנה בעולם הזה. מעולם לא ראה אדם חלק בגוף שלי, ושום אדם לא נגע בי. אתה נגעת לי ברגליים, זה היום האחרון שלך בחיים. אתה מת ונעלמה. סיפור אמיתי, מובא בספרים של בן איש חי. כמה יהודי בבעלה 3 בבוקר רץ לבית מדרש של רבנו יוסף חיים. הרב ישר עסק בדון, נכנס כולו מבוא, התחיל לבכות. סיפר לרב בן איש חי את המעשה, אמר לה בן איש חי, אני לא יכול לעזור לך. האישה הזאת, הקדושה שלה, העוצמה של הקדושה במדרגה עצומה בשמיים. אני לא יכול לעזור לך. תעלה את הסיפור הזה הכתב, תאמר אותו לעם, ותעשה צוואה. יום למחרת, 24 שעות, היה לישון נפטר. יצא מן העולם. תראו איזה קדושה של אישה. מסתמה שהאישה הזאת לא ידעה אפילו קרוא וכתוב. אישה לא צריכה הרבה בחיים, חבר'ה. צריכה דבר אחד, ולהיות בו הכי חזקה בעולם. קוראים לזה צניעות. וצניעות זה לא רק בגד, בגד זה הדבר הראשון. צניעות זה בדיבור, זה איסורי איכות, זה במחשבה, זה איסורי נגיעה, זה איפה לעבוד, אם בכלל לעבוד. אבא של הרב בן ציון מוצפי, הרב סלמן מוצפי, זכר צדיק וקדוש לברכה, יש לו הילולה עוד כמה ימים. זה הרב סלמן מוצפי, שמעתי בשם הרבנית, השם ייתן לה רפואה וישועה, אשתי. אמרה לי, יש לנו ספר שלו בבית. היא אוהבת לקרוא בספרים של הרב בן ציון, כי הוא יש לו תורה מופלאה. היא קוראה בספרים של מורנו ורבנו, והספרים של הרב סלמן של הרב מוצפי. אז היא אמרה ששם היה כתוב שהרב, אבא של הרב בן ציון, היה עושה כתובות לאנשים, לבנות שלו, נכדות שלו. הוא עושה את הכתובות הכל. והיה כותב בכתובה תנאי. אחד מהתנאים שהוא אומר לחתם, צריך עם הבת שלי, או עם הנכדה שלי, זה בתנאי. מעולם ולעולם היא לא תצא לשוק לעבוד.
בשום עבודה. היה עומד על זה בתקיפות. כי כל הברכה מצויה אצל האדם בזכות אשתו. אשתך כגפן פוריה איפה? בירכתי ביתך. אז זה קדושה וטהרה, אין דבר יותר גדול ונשגב מזה. בין אם זה בגבר, בין אם זה באישה על אחת כמה וכמה. על כל פנים זה מה שיעקב אבינו אמר לו. הקדושה של אפרים ומנשה בתוך ארץ מצרים, דבר עצום וגדול שאין כדוגמתו. לכן אמר ראובן ושמעון יהיו. מצד שני, נכון, עתיד לצאת מהם דברים לא הכי טובים, לכן הוא לא רצה לברך. אבל מה אמר לו? אומר רבי נתן מברסלב, יש מצווה לדון כל אדם בכף זכות ולמצוא נקודה טובה בכל דבר. כשיעקב אבינו הסתלקה ממנו השכינה ולא רצה לברך, מה אמר לו יוסף? אבא, בניי הם. אומר רבי נתן, מה אמר לו? אבא, יש בהם נקודה טובה. אמר לו, מה היא? אמר לו, הם הבנים שלי. אמר לו, אם כך, ככם נעליים לעברכם. אומר רבי נתן, איך שהוא הזכיר נקודה טובה על הילדים שלו, חזרה רוח הקודש ליעקב. כי אם לא הייתה חוזרת רוח הקודש, לא יכול לברך. רק אחרי זה בירך. זה גם טיפ לנו גדול לחיים. להסתכל תמיד בעין טובה. תראה מורנו ורבנו הצדיק, רבי יושע, השם ישמרו ויחיו. אמן. וברבנים שהם צדיקים יסודי העולם, בדוגמת רבי זושה מהנפולי והנועם אלימלך. זה מה שהם עושים. אף אחד לא מבין איזה אנשים, ליצנים של הדור הזה, ליצני הדור. כמו שהיו ליצני הדור על אבימלך, על שרה, ואומרים, שרה נתעברה מאבימלך. ליצנים תמיד יש. פעם הם באים בתור שמשון ויובב, פעם בתור כול נמל וחמשת החשמונאים הקטנים, כל פעם באיזה סיפור אחר. ליצני הדור מספרים סיפורים, אבל לא יודעים איזה עבודה קדושה עושה הרב. רבי יושע והרבנית, אין יום ואין לילה למעלה מ10 שנים, שמקטטים רגליים בכל רחבי העולם. מה אתם צריכים את זה בכלל? מגיעים למקומות הכי חשוכים בעולם, כדי להעיר בהם שם את אור היהדות, את אור התורה. תראה את הרב, איזו ראייה של קו זכות מבהילת הרעיון יש לרב. הרשע הכי גדול בעולם, מדבר נגדו, נגד הכל, הרב אומר. הוא לא מתכוון, אם היה יודע, היה מדבר אחרת. הוא מוצא רק קו זכות, אתה לא מבין במה. בדבר הכי חשוב בעולם, הוא אומר, כן, אבל אם תסתכל בפנים, רבי חיים, יש שם נקודה של אור, ובנקודה של האור הזאת, כמו שהיה לפני כמה שנים, 3 או 4 שנים, במושב גימזו שם, אתם זוכרים, נהיינו שם עם הרב. והרב היה שם, היה אזכרה כמדומני של רבי יוסף, אבא של רבי יוסף, עמוס הצדיק. אבא שלו היה לו אזכרה, והרבי יושע הצדיק בא לשם, דרש. אם אתם זוכרים, עלה שם, וכתב, אחד מהכתבים הכי רציניים בעיתון מעריב, בן אדם רציני. שכמו ואמר לה בכל הבחינות. לקח את הרמקול ואמר, אני לא יודע אם יש איזה רב או בן אדם אי פעם ביבשת בעולם שיכל לתת לי הארת פנים ולהסביר לי מה זה יהדות ומה זה בורא עולם, ושהקדוש ברוך הוא גם אליי מדבר. רק הרב הזה, וזה אחד מהכתבים הכי שמאלניים והכי רחוקים, והבן אדם הכי רחוק בעולם מהיהדות, שעל פי רוב היה מדבר על היהדות דברים הפוכים בכלל. הרב בהארת פנים, קירב אותו. זה כוח של ראייה טובה. עין טובה. עין טובה זה בא מלב טוב, כן? זה לא יכול לבוא סתם. אם הלב של האדם הוא לא לב טוב, אז איך יראה? זה מה אמר יוסף הצדיק ליעקב אבינו. אבא, בניים. בניים? קחם נא אליי ואברכם. אבל אם אנחנו כבר מדברים פה צדיקים על הקדושה, ורוצים באמת לעשות תיקוני שובבים, ולא להיות שובבים יותר, אלא להיות עבדי השם אמיתיים, אי אפשר שנתאחד קדושה אצל גבר, בלא עמל טוב. אם אדם אין לו כוח של תורה, לא תתאחד אצלו קדושה. אין מה לעשות, הרמב"ם עליו השלום כותב, לב פנוי מן החוכמה, שורה בו מחשבת זימה ועריות. איך אדם חושב על נשים, יש לו זימה ועריות בלב? גם אם אדם לא יראה, יהיה לו מחשבות של עריות. למה? אם הלב פנוי מן החוכמה. איזה חוכמה? חוכמה האלוקית. אם אדם אין לו כוח תורני של תורה, הוא לא יכול, אחים יקרים, לאדם הזה להתקדש. בלא עמל תורה, בלא מציאות שאדם יושב ועמל, כל רגע פנוי, אדם נידון על ביטול תורה. צריך לשבת על העמול בתורה הקדושה. ברגע שאדם מתחיל לקבל עצמו את השעה התורה הראשונה, הוא כבר רואה שינוי בכל החיים. כבר החיים משתנים. עוד שעה, עוד שינוי. עוד שעה, כבר הסיפור. כל מחשבת העריות, לכן תראו כמה שיבח את יששכר. יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. וירא מנוחה כי טוב,
והארץ כי נעמה, ויית שכמו לסבול, ויהי למסור בני. אומר רבי חיים בן עטר, יששכר היה לו כוח אדיר, כוח גדול, לא רק עמל תורה, ראייה נכונה על החיים. יששכר ידע טוב מאוד איפה לשים את החיים שלו. אדם גם צריך שיהיה לו שכל ישר, לראות את הדברים נכון. יששכר, כל ראייתו הייתה, בעולם הזה ידע הכל הראי. אחרי כתוב רובץ בין המשפטיים, אומר רש"י הקדוש שחונה חניות עראיות. חמור רובץ בכל מקום. למה? חמור יודע, נחים פה, נחים שם, הולכים פה, הולכים שם. אין מציאות, הכל עראי, לא צריך בית מלון, 7 כוכבים, בית מלון של פלאז'ה. 7 כוכבים, אין 7 כוכבים, אם יש 4 צריך איזה אגרוף, ככה שיהיה לו עוד 3 כוכבים בראש, כדי שיראה את 7 כוכבים. אם לא, לא מחנה את האוטו, לא יורד. מה קרה, רבנו? הוא לא יכול, אחי. הוא יושב במסעדה, אם לא תנו לפני כן אפרטיף, במנה ראשונה, שנייה, שלישית, פלוס רפתן בסוף, לא יושב, במסעדה על הפנים. איזה חצי מנה פלאפל, לא טוב? לא, לא טוב. הוא רגיל. הוא הכל רוצה מעודן. אדם כזה לא יכול להשיג תורה. התורה זה הפך העידוני. זה מה שלא מבינים העולם החילוני על העולם החרדי האמיתי. איך הם יכולים? לא להסתכל בנשים, לא ללכת למקומות שהם הולכים ומועדונים, מה הם סגורים כל החיים, מסכנים. בדיוק להפך, אתם המסכנים. מדוע? פשוט. אתם מחמת השגעות שיש לכם בראש. והטירוף של הרצונות, שאתם לא יודעים לכם מאוד את התאוות ולספק, אתם הולכים לכל הדברים בעולם. מלוכלך, לא מלוכלך, טוב, לא טוב, לא משנה. רבי חיים בן עטר זה ההבדל בין המילה טוב לנעים. וירא מנוחה כי טוב, והארץ כי נעמה. יש נעים ויש טוב, מה ההבדל? טוב זה כל המהות טוב. טוב זה גם נעים בתוכו, זה גם שמח בתוכו. כל הדברים הטובים נמצאים בתוך המילה טוב. אבל לא רק שזה עושה לך טוב, אלא גם זה טוב לך לנשמה ולבריאות לגוף. זה טוב. נעים יכול להיות גם רע. לקחת סמים, אדם מרגיש נעים, אבל הורס את הגוף. שתות אלכוהול זה נעים, אבל הורס את הבן אדם. ללכת הרבה עם נשים זה נעים, אבל אומר הרמב"ם, מקצר את ימיו של האדם, מתיש כוחו של האדם, מוריד לאדם את השכל, את הזיכרון. כל פעם שאדם לא עליכם נופל בפגם הברית, הוא זורק חלק מהשכל שלו בחוץ, הוא נהיה טיפש. זה נעים, אבל זה הורס את הבן אדם. אז נעים זה הגדרה של דבר שאתה מרגיש אותו עכשיו מתוק. אבל יכול להיות שהמתוק הזה יביא אותך לרופא שיניים ויצטרכו להשתיל לך שיניים של יובב בפה. למה? כי אכלת הרבה שוקולטות. זה נעים. מה זה טוב? טוב זה כל המהות. יששכר וירא מנוחה בעולם הבא כי טוב, זה יששכר. והארץ, זה העולם הזה נעימה, זה נעים, אבל זה לא טוב. ויית שכמו לסבול, ההפך מהנעים. מה אומר יששכר? אני מעדיף לסבול קצת בעולם הזה, רבנו. לא לראות נשים, לא לראות סרטים שלא צריך לראות, לא ללכת למקומות מעורבים, השם ישמור ויציל. רמב"ם כותב דברים קשים על מקומות מעורבים, יהרג ובא לעבור. לא הולך, לא צריך, לא הולך. בוא'נה, אבל איך אתה לא הולך, מה אתה? גברת, איך לא תראי קוראים לעשות סיבוב? בקניון, תיסעי עם האוטו פה, יש הרבה כיכרות. תעשי סיבובים מסביב לכיכרות. מה קרה לך? את חייבת להשתחרר. מה זה להשתחרר? מה, להשתחרר לאדם בורג? מה יש להשתחרר? אדם משוחרר שצריך כל הזמן להשתחרר, זה כנראה אדם שחסר לו באמת בורג. הברגים משוחררים אצלו. אז הוא צריך להשתחרר מסכן. מה יש להשתחרר, נשמה? יש לנו כלל. מרעיבו שבע, משביעו רעב. כל התאוות זה ככה. אדם שיש לו תאוות, הוא רוצה עכשיו ללכת לו עלינו עם אישה, הוא רוצה עכשיו אלכוהול, הוא רוצה כבוד, הוא רוצה העולם הזה. כל פעם שתשביע את עצמך מהעולם הזה, תהיה רעב פי 2. אבל אם תתגבר קצת, ותרעיב את הגוף, אתה תהיה שבע. זה מה ששאל אלכסנדר מוקדון, שהיה מלך, שולט על כל הכיפה. אלכסנדר מוקדון היה מלך על כל העולם. הוא שאל פעם לאחד מחכמי ישראל. אמר לו, כבוד הרב, מה יעשה האדם ויחיה? מה זה יחיה? יאריך ימים, יהיו לו חיים טובים. אמר לו הרב מילה אחת, ימות. בוא לו, מה? אני מדבר איתך על חיים, אתה אומר לי ימות. שאלתי מה יעשה האדם ויחיה, יהיה לו טוב. מה אמר לו הרב? ימות. אם תמית את עצמך תחיה. אמר לו הרב, אני לא מבין. אמר לו, תשמע טוב. אתה רוצה לחיות טוב? 120 שנה, בבריאות איתנה, בנפש ובגוף? אמר לו, כן. תמית את עצמך.
תמית את התאוות. תאמר לא לתאוות. תעצור. קשה לך, תלמד תורה. התורה משכחת ומתקת את הכל. אם תעשה כך, תחיה. אם לא, תמות. תעבוד מפתה. תעבוד מפתות. נכון, בגלל זה צריך כוח של תורה, אתה צודק צדיק. בלי תורה אתה צודק, אי אפשר לעמוד בזה. בגלל זה צריך את התורה. התורה מה עושה? תמיד לפני שאתה הולך לעשות משהו וללמוד תורה יותר טוב. תעשה ככה, כל פעם שבאה התאווה, תגיד לעץ הרע שלך, אין בעיה, אני אעשה אותה, תן לי ללמוד חצי שעה לפני כן תורה ואני אעשה. אתה תראה, תלמד חצי שעה, תרצה עוד חצי שעה, עוד חצי שעה, שעה וחצי, שעתיים, שלוש, איפה התאווה? ברכה. אבל אם לא יהיה לך את התורה, אז אתה זורם עם כל מה שקורה בחוץ. אי אפשר לעצור את זה. אם האדם לא נכנס בתוך תורה, אין מציאות בעולם שיתקל משהו בחיים שלו. אין. תשכח מזה. כמו שכותב הרמח"ל עליו השלום, הקדוש ברוך הוא ברא את יצר, לא אנחנו חבר'ה. זה שברא אותו, מכיר אותו הכי טוב. תסכימו איתי? גם אתם לא מסכימים, זה האמת. אפילו בוראו ויוצרו שבראו כראו רע. יצר לב האדם רע מנעוריו. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הבנדיט הזה, יצר הרע, אין לו שום דבר ששובר אותו, רק דבר אחד. תורה. בניי, בראתי לכם יצרה, בראתי לכם תורת תבלים. אם אתם עוסקים בה, אין אתם נמסרים בידו. נקודה, זהו. אחרי כן לא יעבוד, לפני כן לא יעבוד. אומר הרמח"ל, מי שהבין את הפסוק הזה, הציל את חייו הגשמיים ואת חייו הרוחניים. מי שלא יבין את הפסוק הזה, כל חייו תאוות, נפילות, שבירות, ורק כשימות בחטאו, יבין מה פספס. כך כותב הרמח"ל. אין לנו יותר גדול מהקדוש ברוך הוא. הוא רופא כל הנשמות, והוא כתב לנו כך. ופעם היה אחד מהצדיקים, רב אהרון קוטלר, זכותו דגן בעדנו, ראש ישיבת ליקוויד, המעטירה. הוא היה לו הרבה חסידים מחזיקים את הישיבה, אנשים צדיקים. והרב דרש בכבודה של תורה ואמר כמה זכויות יש לאותם אנשים שמחזיקים את עמלי התורה. שהם זוכים, כמו שכתוב, בצל החוכמה, בצל הכסף. הם זוכים למעלה בשמיים, שיהיה להם חופה. שבחופה הזאת הם נכנסים, בגן עדן. ואפילו אם הם לא יודעים תורה, הקדוש ברוך הוא מלמדם תורה. שנאמר בצל החוכמה, בצל הכסף. שנאמר שמח זבולון בצאתך, שכר באוהליך. מי אלו זבולון? אנשי פרגמטיה, אנשים שהיו זבולון לחוף אוניות ישכון, והוא היה ירחת את צידון. מה היה עושה זבולון? היה לו מסחר, סחר באוניות. מלא כסף היה עושה. אבל היה חוזר סוף חודש, מחזיק את יששכר. יששכר זה עמלי התורה. יושב באוהל ועוסק בתורה. נותן לו כל התצרוכת שלו, לא בקמצנות. זה אברך, מספיק לו 500 שקל. אתה אחרי היקר מחילה על הביטוי, על הפרצוף שלך, אתה מבזבז 15,000. הוא נותן לו 500. תן לו מה צריך לתת לו. כמו שצריך, אתה רוצה חלק לעולם הבא, לא? תתן מה צריך לתת. כמו שמביא מרן הגאון הרב עובדיה יוסף בשתי ביע עומר, חלק זין כמדומני, סימן קטן י' זין. שם הוא מביא לגבי האדם שעושה יששכר וזבולון תלמיד חכם, ורוצה ליטול את חלקו לעולם הבא, כמו התלמיד חכם רוצה ליטול חלק. הוא צריך לתת לו כל ההצטרכות שלו, הכל. הבן אדם הזה מוחזק בחודש 20,000 שקל, תן לו 20,000. מוחזק 10,000, 10. זוג שהתחתן עכשיו כמה? 7,000 צריך? 7,000. על דבר כזה, הוא זוכה ליטול למעלה בעולם הבא אותו בעל בית, כמו התלמיד חכם, מפחיד. מי יכול ליטול כמו תלמיד חכם? אם יתן איש באהבה, כל הון ביתו, בו זה יבוזו לו. ויתן איש את כל הון ביתו, את כל ההון, מיליארדים, שיש שם עם מנהטן, בכל המקומות, בדרום אמריקה, אפריקה, מחפשים שם יהלומים בקניה. תן כל מה יש לך, באהבה של שעת תורה, תקבל שכר שלו, אבל בו זה יבוזו לו. כנס למה רוצה להיכנס לאחד שתמיד הרחמים. תמיד המלאכים פלו עליו, זה לא נעים, פלו עליו בדחקה, צחוקים כאילו, יעשו ממנו צחוקים. ושם יש לך גן עדן, כנס פה צדיק, זה המקום שלך. מה אתה רוצה להיכנס? תמיד לכם אתה לא יכול. עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למך כאילו. הנביאים הקדושים והטהורים לא יכלו להתנבות. הנביאים לא יכלו להתנבות על שכר של תלמיד חכם, אמיתי. שתורתו זה אומנותו, עוסק ביומם ולילה ביראת שמיים, אחד כזה. אפילו הנביאים לא יכלו לתת שיעור בגמרא בברכות מה השכר של תלמיד חכם. מה הם כתבו? עין לא ראתה אלוהים זולתך
יעשה לנך כן. אין לנו מילים, אין מה לומר. אבל, פוסק גאון הרב עובדיה יוסף, מביא רבי חיים בן עטר שמה, באור החיים, מביא כמה פוסקים גדולים, שאם הוא יחזיק אותו, זבולון ויששכר, חצי, כל מה ירוויח, חתך חצי לעצמו, חצי לתלמידי חכמים, נתן להם, הוא זוכה למעלה לעולם הבא מושלם. אז רב אהרון קוטלר דרש זה לחסידים שלו. אז קם אחד מהחסידים ואמר לו, הרב, רק רגע, מחילה הרב, אני אחד מהחסידים ברוך השם שנותן הרבה הרב, אמר לו כן, אתה אחד מהאנשים שאני מדבר עליהם. אמר לו, אז הרב, אני מסודר למעלה? אמר לו, מדי אתה מסודר למעלה? אמר לו, אז למה הרב לוחץ אותנו שגם נלמד כל יום שעתיים טוב? הרי יש לנו עולם הבא מושלם. עכשיו הרב אמר, דרש פה שעתיים. מחזיקים בכסף את התורה. אז למה גם ללמוד תורה? אמר לו רב אהרון, שאלה יפה שאלת. מה התשובה סביר? אין לכם עולם הזה. יפה מאוד. זה רק מי שטעם את התורה יבין. אמר לו רב אהרון קוטלר, לא תבין. אני אומר לך ללמוד כל יום שעתיים תורה לא בשביל העולם הבא. אבל לא בשביל מה? אבל בשביל העולם הזה. אין לך העולם הזה בכלל. בוא לומר, אבל אני מיליונר הרב, אני מפעלים עניינים. אני מרצדסים, מחכים לי, אני הכל יש לי. אמר לו, כן. אין האדם הנאה מן העולם הזה אם הוא לא עמל בתורה. מה אנחנו מדברים, חבר'ה? רק עולם הבא, מבטיח לכם למעלה. מבטיח לך פה למטה, מיכאל. אם האדם אין לו עמל תורה בעולם הזה, הוא לא מחובר לתורה ברצף, חודשים, שנים, הוא לא יודע מה זה ליהנות מהעולם הזה. אמר לו רב אהרון, בגלל זה אני אומר לכם תלמדו תורה. שיהיה לכם גם הנאה בעולם הזה. עולם הבא, אתה מסודר, אמר לו. בטח, אפילו הפלאפון בשביל. אפילו הפלאפון רוצה את ההנאה של העולם הזה. נו, אתם מבינים? מה זה השתבח שמו של המלך? אז יששכר חמור גרם. רובץ בין המשפטיים. למה? יששכר מבין שהעולם הזה עראי, חולף. כל ההנאות של העולם הזה, מה ביתנו לאדם? היום בדור שלנו, מחמת שהטכנולוגיה והמודרניזציה התפשטה והיא גדלה כל רגע וכל שנייה בסילון ממאיר, וכולם רואים ומבינים את כל ענייני העולם הזה בשניות. היום ילד בן 15 כבר יכול להגיד לך, תשמע, הרב, אני עייף מכל התאוות. בוא נתה בן 15, מה ראית? יגיד לך, הילד הזה, וואלק, מה לא ראית? כל התאוות אדם כבר, מנסה אותם כבר בגיל 15, בגיל שלי, בשנים שלנו, לפני כמה עשרות שנים, אדם עד שהיה זוכה להציץ, זוכה במרכאות, להציץ בתאוות של העולם הזה, היה לוקח לו עד גיל 40, אתה מבין? היה גיל שמתחילים לעשן סיגריות, היה גיל שותים בירה, היה גיל לא עליכם לוקחים דברים לא טובים, היה גיל שעושים מעשים לא טובים, היה גיל שהולכים למועדונים, והיה גיל שגם נכנסים לכלא מדי פעם, והיה גיל שנוסעים מחוץ לארץ. זה אצלי בתקופה שלי, לפני 25 שנה. היום בדור שלנו, עומד מולך ילד בן 15, אתה אומר לו מה עשית? אתה אומר לך הרב, דבר. הודו הייתי, סמים לקחתי, בחורות הייתי, ישבתי בכלא, דבר עליו. הכל מה עשה. אז הוא כבר אומר לך, תשמע, מה אתה מחדש? כאילו, יש משהו חדש חיים? וואלה, יש. עץ חיים, תאווה באה. אומר הזוהר, עץ חיים, זה התורה. תאווה באה. התורה כולה תאווה. מה זה תורה? מי שיודע לעמול, מי שמכיר את המשחק. ומבין שבשביל שהאור הזה יתלקח אצלך ציון, צריך לעמוד, לשפר את הראש, אין מה לעשות, צריך להילחם כל ערב. אין, צריך לעמוד חזק. אבל תדע, שנה וחצי, שנתיים, שזה נפתח, נגמר הסיפור. כי עץ חיים תאווה בא. בתוך התורה יש תאווה גדולה שהמתיקות של התורה. התאווה שהתורה נותנת לאדם בנשמה, כל התאוות שתביא זה עין ואפס, זה כלום מתחיל בכלל. מול אור התורה. אבל זה מי שזכה לשבת ולרקון עליה כמו יששכר, שהיה חמור גרם, היה רובץ בין המשפטיים. יד שכמו לסבול, הוא לא פוחד לסבול. יששכר אומר, ויד שכמו לסבול. אני רואה שהארץ נעימה, אני רואה את הנעימות שכולם הולכים פה עכשיו לבריזה, ואחרי זה הולכים לים, ואחרי זה הולכים לבטיח. אני רואה את זה. אבל ויד שכמו לסבול. הנעימות הזאת זה סתם, מתוק בהתחלה אמר בסוף. כשבן אדם, מה זה לסבול? לסבול עולה של תורה. לשבת, עוד שעה ועוד שעה ללמוד, זה קשה לפעמים. קשה, היצר אומר רקום, תלך עכשיו, אתה לא יכול לגוד, תשב בקליפה צועקת, תצא איזה סיבוב, תחזור. לא, אני יושב, זה קשה.
יאללה, תשמור את הברית, זה קשה. תשמור את הברית. וואלה, אני צעיר, אני פה, כל העולם הזה פרוץ. כן, אחי, אבל הקשה הזה משתלם. עזוב את העולם הבא, יש לך שכר אדיר. פה בעולם הזה, זה משתלם. לא, אני חייב שיהיה לי ככה, ואני חייב. למה? אתה לא חייב כלום, אחי. מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. על אשר, מה כתוב? בירך גם את אשר, כולם בירך אותם. כתוב מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. מה זה? יש ירושלמי, שהירושלמי שמביא מעשה עם רבי עקיבא. שרבי עקיבא היה לו תקופה בחיים שהיה גם גבאי צדקה. כמו הצדיקים אצלנו בישיבה, רבי בן ציון הצדיק, ורבי חיים, גילבר ולידור ורבי רפאל, וכל הצדיקים באשדוד, בחוץ לארץ, רבי דוד, כל הקדושים והצדיקים האלו שהם גבאי צדקה, רבי יגאל אשור, זה לא פשוט להיות גבאי צדקה. רבי משה גיץ במיימי, זה דבר קשה, לקבל ביזות מאנשים, זה לעמוד מאנשים בקי צדקה לתורה, אתה יודע, זה קשה זה. אתה כביכול מביא את הכסף לישיבה, אתה עושה את הסיבוב, זה קשה. דברים שהם קשים מאוד, אבל הם משתלמים מעולם הזה ועולם הבא. אז מובא בירושלמי שרבי עקיבא היה גבאי צדקה. והיה מהלך מבית לבית מכל מקום וגובה כל חודש מבתים מסוימים. יום אחד רצה לבוא לאיזה בית שמכיר, בא להיכנס שמה ככה, את אבא מדבר בקול רם. אז רבי עקיבא היה שמע שלו, אמרו לך, כן, לא ניכנס, בוא נשמע מה הם אומרים. אז הוא שמע את האישה אומרת לו, תשמע, אני רוצה לקחת את הילדים, לא זוכר בדיוק, כאילו בית ספר, תלמוד תורה, לא יודע לאן, אין מה לתת להם מה לאכול, מה ניתן להם? אז אמר לה, תני להם, לא יודע, זה לחם יבש. זה מה שיש. אמר לו, מה, אולי אני אקח עוד פרוסה? אמר לה, לא. הנה כל אחד איזה חצי לחם, חצי פרוסה יבשה, זה מה שיש. רבי עקיבא שמע את זה, מה, וואו, מצב על הפנים. נדלג על הבית הזה, לא ניקח צדקה. רבי עקיבא דילג על הבית הזה, עשה סיבוב, לקח צדקות מכל מי שצריך, בדרכו חזרה הוא רואה את הבעל בית הזה בחוץ. הוא בא לו, הרב, למה לא באת היום בסוף חודש? אתה כל הזמן בא לו ככה צדקה לישיבה, לא? למה לא באת? אמר, לא, אני אקח את האמת. אני הייתי פה לפני 4 שעות, שמעתי אותך, מדבר עם אשתך הרבנית, וואלה, לחם יבש אין לך שמה. מה זה את הילדים לאכול? אני אבוא כך צדקה ממי שאין לו? אסור. אסור לקחת צדקה ממי שאין לו. לא רוצה. אמר לו, מה? תשמע טוב כבוד הרב, במחילה אמר לו, מה שביני לבין הרבנית, לבין הילדים שלי, זה ביני לבינם. מה שביני לבין הקדוש ברוך הוא זה כבר מהלך אחר לגמרי. אמר לו, מה זאת אומרת? אמר לו, אני על הוצאות של הקדוש ברוך הוא מוציא את כל הוני שיש לי. והראיה, זה ראיה? אמר לו, כן. לך לרבנית לאשתי, ותגיד לה שבעלך ביקש לתת לי מנה של צדקה. מנה של צדקה. מנה דינרים של צדקה. רבי עקיבא הלך לאשתו הרבנית, שמי, בעלך אמר, תביא צדקה. אמרה, כמה אמר? אז הוא אמר לה, מנה של צדקה. אמרה, מנה מחוקה או מנה קדושה? יעני, יש לה עכשיו שק מאחור של דינרי זהב, תבין. ויש לה את הכף הזאת של השוק, של הפשפשים, אתה מכיר שמוציא לנו שם את הקרקום? אתה מכיר את הכף ההיא? של הברזל? יש לה את הכף הזה. אז היא שואלת אותו, תגיד לי, הבעלי התכוון למנה מחוקה, יעני, זה קצת, או מנה קדושה? אמר, לא אמר מנה. אמרה, אם אמר מנה, אני אתן לך מנה קדושה. ואם אני אשאל את בעלי אחרי זה, אם הוא התכוון למנה מחוקה ולא קדושה, אני אוריד מהכתובה שלי, תשמעו מה זה, מהכתובה שלי אני אוריד את מה שנתן לי את הגודש שלהם מעלה. רבי עקיבא היה בשוק. לקח משם תרומה, הייתה התרומה הזאת כמו כל החודש. יצא החוץ, אמר לו, הרב, אנחנו למדנו להסתפק במועד בביתנו. אבל למען התורה, את החיים אנחנו ניתן. הוא אומר, זה הפשט שאמר יעקב אבינו על אשר. מה אמר לאשר? מאשר שמנה לחמו. אשר היה מסתפק במועד. מספיק לו פרוסה אחת עם שמנת. מאשר שמנת. אשר לוקח פרוסה אחת עם שמנת. הוא אוכל את הפרוסה היבשה עוד עם איזה ממרח. שמנה לחמו. הוא אומר, אכלתי סעודה של החיים עכשיו. אשר אומר, מה אכלת? פרוסה עם, אני יודע, עם ממרח. אבל כשבאים לבית צדקה, והוא ייתן מעדני מלך. מאשר שמנה לחמו פסיק. לא לעצמו הלחם שלו, אשר מה אוכל? חתיכת לחם. הוא אומר, זה בשבילי מסעדה של הכוכבים. אבל כשאתה באו לצדקה מה, והוא ייתן מעדני מלך.
הוא נותן למען התורה הכל מה שיש. בוודאי שלא כל אחד כך זוכה לראייה הזאת, אבל כשבן אדם מתחיל להבין שהעולם הזה הכי מקרים רובו תלאות ואיסורים, אחרי האדם מתבונן, הוא באמת, אתם אפילו שאתם צעירים להאמין, בני 20-30. אבל אדם גם בגיל 20-30, היום בדור שלנו, הבינה ניתנת לאדם כבר בגיל 15. למה? הוא עובר כל כך הרבה דברים בגיל 15, הוא כבר כמו חתיאר בדור שלי בגיל 70. כבר מכיר הכל, אתה אומר לו, תשמע, בגלל אז אני הייתי שם באזור של המעבר גבול. הוא אמר, איזה מעבר גבול? איפה זה? בטאבה, אני הייתי שם, עצרו אותי שם. בוא נעתה בן 15 רגע, אני הייתי בכל המקומות. היום הילדים, השם ישמור, עברו כבר הכל. אז הוא כבר מבין בעניין. הוא קולט שהעולם הזה רובו 99% דמיון, 1% מציאות. אדם שאין לו תורה בראש, מה יש לו בראש? 99% דמיונות, 1% מציאות. וכל הזמן לחיות בדמיונות זה לא בריא, כדי צריך כדורים, להרגיע את הדמיונות. וזה גם כל הזמן לחיות בלא תחמוד. איזה צער זה. כל הזמן אדם מקווה ומייחל לקבל דברים שהם לא שלו. ואני אביא בווינר, ואני אביא מכה בלוטו, ואני אביא בפוקר, ואני אביא בזה, ואני העשיר. רד מהדמיון, נשמה. אם אתה אמור להיות עשיר, העושר יבוא עד אליך, כי גוזרים לאדם. ואם לא כתוב שתהיה עשיר לבינוני, או אדם רגיל או עני, זה המציאות שלך שתהיה. אז מה אתה רץ? רוץ אחרי התורה והמצוות. על זה אתה צריך לרוץ. אחרי מה אתה רץ, נשמה? לאן הלכת? איפה התבלבלת? אומר רבי חיים בן עטר, זה היה הכוח של יששכר. יששכר הבין את המציאות. היה לו עיניים לראות. יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. חמור, יש לו מסע על הגב, רובץ, יושב עמל בתורה, לא מתבלבל בכלום. אומר רבי חיים בן עטר, איך זכה יששכר לראייה כזו גדולה? לראות ככה את האמת ברור, בכיף, בתענוג, וללכת בדרך אמת כל הרים, זה קשה. איך זכה? בגלל שיששכר בא לעולם גם בדרך לא ברורה. אז בגלל שהוא בא בדרך ניסית, הוא גם זכה לראות את האמת. למה? איך הגיע יששכר לעולם? יששכר חמור גרם, יששכר חמור גרם. החמור גרם שיצא יששכר לעולם. ראובן הלך לשדה, מצא דודאים. דודאים זה טוב לאדם, לאישה שלא יכולה להביא פרי בטן, נותנים לה דודאים. רחל מסכנה הייתה עקרה, ולאה הייתה מביאה בנים חופשי. ראובן היה הבן של לאה, והוא מצא את הדודאים בשדה. באה רחל, אמרה לו, תביא לי מהדודאים, אני רוצה שיהיה לי ילדים. הרב נשאל את אמא. באה לאה, אמרה לו, רק רגע, מה זה, את רוצה את הדודאים של הבן שלי? אין בעיה, אני אתן לך, בתנאי. מה התנאי? הלילה הזה, יעקב אבינו צריך להיות באוהל של רחל. אז הלילה הזה יהיה באוהל שלי. אם תביא לי אותו שיהיה באוהל שלי, ויביא לי עוד בן, תראה את הראייה של לאה. אני רוצה עוד ילדים. עוד בן, אתן לך את הדודאים. זה השכר. אמרה לה, בסדר, רחל מסכנה, רואה שלא מתעברת. אמרה לה, בסדר. הלילה יהיה איתך, תביא את הדודאים. נתן הדודאים. רחל הלכה, אכלה את הדודאים. לאה הייתה צריכה בלילה לחכות שיעקב אבינו עליו השלום יחזור, והיא איתה להגיד לו את זה. לאה כבר נרדמה באוהל. ויעקב יודע לאן הוא הולך, לאיזה אוהל של רחל. כי הקדוש ברוך הוא אומר לו כל לילה באיזה אוהל ללכת. אם כן ללכת, לא ללכת. הוא בא לאוהל של רחל, ולאה יושנת. פתאום החמור של יעקב נער, כך אומר רבי חיים בן עטר. החמור נער, שמע את זה לאה. כמה אמרו, זה יעקב, ותצא אליו, יצא אליו, החוצה. אמרה לו, הרב, הלילה תהיה עמי, כי שכור שכרתיך בדודאי בני. הלילה אתה איתי תהיה. אני שכרתי אותך בדודאים של הבן שלי. שכור שכרתיך יששכר. אותו לילה עיבר אותה. מי נולד? יששכר. שכור שכרתיך מי יצא יששכר. אז בגלל שיששכר בא במסירות נפש כזאת, לכן זכה העיניים של יששכר, מי שהיה קטן היה מבחין איפה האמת נמצאת. וזה מעלה גדולה, שכל אחד מאיתנו יהיו לו עיניים אמיתיות, לראות איפה האמת נמצאת והלכת איתה. כי לפעמים אישה חוזרת בתשובה, מתלהבת, באה כמה שיעורי תורה, שמעה כמה סיפורים מרגשים על השואה, עשתה כמה בחיות, הלכה הבית, לקחה את כל השקיות של הזבל, שמה כל הבגדים הלא טובים, זרקה לפח, עשתה מזה ל"ג בעומר, אשריה. קנתה בגדים צנועים, התחילה בדרך השם, חצי שנה, שנה וחצי, אבל אחרי שנה וחצי עץ שערה לא עוזב, מה חשב? הוא מקנן, בלבל. פתאום זאת באה אליה, החברה שלה, היא קצת ירדה, דודה שלה, סבתא שלה באה מארגנטינה,
כל מיני סיפורים, הקיצור. ואז היא מתחילה לרדת. מה קרה לה? איבדה כבר את הראייה האמיתית. איך אדם ישמור על ראייה האמיתית? שהעיניים תמיד יראו את האמת. אדם שזכה לזה הכי מקרים, שהעיניים, עיניך לנוכח יביטו. אדם שרואה שיביתי השם מביא תמיד, יודע בדיוק מה רצון השם בכל העניין, זה צדיק, זה זכה. איך זוכים לזה? חוזרים להתחלה. מה זה ההתחלה? קדושת היסוד. אדם ששומר ברית, העיניים שלו תמיד יראו את האמת. עזוב שיהיה לו מזל, יהיה לו פרנסה, יהיה לו שפע, זה עוד עניין, לא מתייחס לגשמיות עכשיו. המתנה הגדולה ביותר של שמירת היסוד זה העיניים. לכן זה נקרא גם שמירת העיניים. איך נשמרים העיניים? אנשים חושבים צריך לשמור את העיניים רק מנשים, לא רק מנשים. כל העולם הזה צריך שמירת העיניים ממנו. אתה מתאווה לבית, אתה מתאווה ל-BMW, אתה מתאווה לבגד, אתה מתאווה כל היום תאוות בראש, תאוות. אתה רוצה אופנוע, אתה רוצה ג'טסקי, אתה רוצה טרקטורון, אתה רוצה אוטו כזה, אתה רוצה רויס רויס, אתה רוצה... העיניים רואות והלב חומד. אז אתה כל היום בתיזוזים, במרדפים, בבלבל, אתה רואה של תורה, קופצים לך מכוניות לראש, אתה לא יכול ללמוד. אבל מי שזכה לעיניים שמורות, רואה בהם את האמת, שהכוח יתגבר. זה איך זוכים? קדושת היסוד. מי שזוכה לשמור את הברית, ועובר את ה-40 יום, מתחיל ללכת לכיוון ה-90 יום, עכשיו מתחיל להיות לו בירור במוח. המוח מתחיל להזדכך לו, המוחים מזדככים. למה הנשמה מזדככת? אז היא מהירה במוח. הוא מתחיל לראות בכל דבר, רואה, פה אסור ללכת, פה, אבל לבד יודע, לא צריך אפילו ספר. הוא מרגיש, פה לא הולך, פה הולך. מאיפה זה בא לו, הכוח הזה? קדושת היסוד. היסוד נותן לעיניים לראות. אבל אם היסוד, חס ושלום, פגעו, אז הוא מסכן, המסכן הזה. כל פעם שומע שיעור תורה נפתח לו הלב, הוא רוצה, מסכן. אחרי יומיים, נכבה. עוד פעם נדק לו אחרי חודש, נכבה. הוא לא מצליח להתקדם. הוא לא מצליח להלוך. גם אישה אותו דבר. אישה תשמור על הקדושה שלה, צניעות על לבוש, ולא רק לבוש, בפרט הפה. כמה צריך לדבר על זה מקדושת הפה? אוי ואבוי. הפה זה המכה, אני חושב, הנגיף הכי חזק שיש בדור הזה. לא רק להיזהר מלשון הרע ושקר, זה פשיטה. שמי שעדיין נמצא בתוך לשון הרע ושקר, איך ישמור את היסוד? זה פוגם לו את הכל. אלא גם לא לדבר סרה על עם ישראל, לא לדבר רע. לא לדבר רע על אנשים. כל זה זה קדושת היסוד. כל זה זה כוח. זה כוח שהיה יוסף הצדיק. והכוח הזה נותן לאדם 1001 ברכות, אבל נעזוב את הברכות. נותן ראייה לראות את האמת. ואז רואים את האמת, קל לך, כי אתה רואה את האמת אז קל לך. זה כמו מביא לך דבר מסוים, אתה יודע שזה רע. אתה יודע בבירור, אז מה? אז יש לך תאווה לקחת את הרע? אין לך, מתי יש לך תאווה לקחת את הרע? כשאתה לא בטוח שזה רע. אתה הולך ברחוב, אתה רואה איזה איש שאומר, זה רע, אל תסתכל. זה ישרוף לך את הנשמה. אתה לא מבין את הדיבור הזה. קשה לך להבין את זה, אתה אומר, מה זאת אומרת? מה, זה נשמה, איך ישרף לי הנשמה? אני לא מבין, אדרבה, אני רואה, אני מרגיש כיף, הוא לא מבין את זה. אבל כשבן אדם יש לו ראייה אמיתית ורואה ברור, מבין, הוא רואה אישה אמורית ראש אוטומט, למה? הוא לא פוחד מצער שגיהנום לא גיהנום עכשיו. הוא מרגיש את הנזק. זה זוכים קדושת היסוד, ואלו ימים של קדושת היסוד, אחים. לכן כל הציבור הנמצא פה יקבל על עצמו קבלה, כולם ביחד. כל הצעירים, להתחיל מהיום שמירת הברית. כולם ביחד יקבלו עכשיו קבלה חד משמעית, כולם מכה אחת. מי שומר לא נרים לאף אחד את הידיים פה, שלא יהיה ביזיון לאף אחד. כולם יקבלו קבלה, מהיום מתחילים 40 יום שמירת היסוד. כדי לחזק את הקבלה, שיהיה לנו כוח לעמוד בזה, נקבל על עצמנו עם הקבלה הזאת ביחד לקרוא כל יום תיקון הכללי. שרבי נחמן מברסלב שהוא מועיל מאוד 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 לשמירת היסוד. זה 7 דקות ביום כזה. זה קל. 10 מזמורי תהילים שתיקן רבי נחמן מברסלב, זכותו תגן בעדכם על כל עם ישראל. וגם נקבל על עצמנו כל אחד, מי שיכול לקבל כל יום שעה תורה. ומי שקשה לו, יקבל אפילו כל יום רבע שעה, 20 דקות להתחבר לתורה. כל זה בשביל מה? שיהיה לך את ההגנה להתחיל לשמור מעכשיו קדושת היסוד. כל האנשים למעלה יקבלו עצמם קבלה, להתחזק בעניין של צניעות. ואם היא צנועה בלבושה, אולי בדיבורה היא לא צנועה. אולי בפה, שון הרע, רכילות, לא חסר, שקרים, דיבורים עם גברים וכולי, מבין יבין. אז אנשים למעלה יקבלו את זה, והגברים פה למטה יקבלו את זה. אנחנו לא רוצים להרים לאנשים את הידיים פה, כדי שלא יתביישו. יש פה מישהו שיש לו בעיה בקבלה הזאת? אף אחד לא ירים את זה. ראיתם איזה יופי, שתיקה כהודאה, ברוך השם. אף אחד לא ירים את היד. זאת אומרת שכולם מסכימים.
להתחיל 40 יום. אמת או לא? נכון? אני שומע את המילה נכון? אמת? אמרו אמת. הגמרא אומרת אמת זה כמו לשון שבועה, אתה יודע. ראית, תפסתי אותם? 40 יום. כל יום נעשה תיקון הכללי, וכל יום נלמד קצת תורה. מי שיכול לשעה, שעה. קשה לו אפילו רבע שעה. 40 נתחיל עם בורא עולם, כי זה זמן של התיקון, והשם ייתן לנו רוח ממרום של כוח, שנשמור את הברית לגמרי, ויזכו כולם לפרנסה בשפע, תשובה שלמה, לישועה ולברכה, וכן הנשים למעלה שקיבלו עצמם קבלות בעניין של קדושה, השם יפתח להם אוצרו הטוב, ולהם זיווגים הגונים, יזכו לכל הברכות האמורות בתורה. לכן בין אפשר לחזק שבוע הבא בעזרת השם יתברך, להיות פה כבר ב9:15, כי 9:30 צריכה להיות את זה